שלום לכם חברים וחברות של תנועת אם תרצו, אתם מצטרפים אלינו להפגנת הימין הגדולה בעד הרפורמה במערכת המשפט. כן, אנחנו שמענו כמוכם שדוחים את החקיקה למושב הבא, ובכל זאת חשוב לנו לבוא ולהביע את התמיכה שלנו ברפורמה במערכת המשפט, להראות כמה הדבר הזה חשוב, כמה הדבר הזה הוא בנפשנו. מי שנמצא פה באזור של ירושלים, מי שנמצא פה מוזמן להגיע לאזור שבין, יש לכם פה את הסינמה סיטי, גן סאקר, בית המשפט העליון, עשרות אלפי מפגינים שנמצאים פה. כמובן שאנחנו לא יכולים לראות כאן את כולם באמצעות מצלמת הלייב שלנו. אתה הולך איתי שלא נלך לאיבוד. אבל תשימו לב, בואו נתקדם בינתיים. שימו לב לכמות האנשים, חברים. שימו לב איזה הפגנה. כבר שנים רבות שלא ראינו הפגנה בסדר גודל כזה. ממש על יד בית המשפט העליון. אתם יכולים לראות את הגשר. שימו לב. אנשים כחול אשר על שפת הים. עשרות אלפי אנשים שנמצאים פה בכל מקום. נתנאל, אתה רוצה להגיד משהו? יש לנו פה את נתנאל, פעיל מוביל שלנו, מה נשמע? בוא תספר לנו טיפה. אני הגעתי לפה מהשעה 5, באמת נחילים של אנשים מכל הקצוות הארץ הגיעו לפה. הגעת לפה ברכבת? הגעתי לפה ברכבת. איך היה ברכבת? ספר לנו. ברכבת היו גם תומכים וגם כאלה שהם לא תומכים, ופשוט באמת יפה לראות שעמך ישראל מגיע לפה, ובאמת זה חשוב לו, והנוכחות שלנו כאן היא חשובה, היא אמירה. כדי להגיד שאנחנו באמת העם דורש רפורמה משפטית, ואנחנו לא נוותר. אנחנו באמת רוצים ששלטון בג"ץ ייפסק. אנחנו לא רוצים שחבורה של 15 שופטים ישלטו עלינו. רגע, בוא נשמע, בוא נקשיב. יאללה, תמשיך, שמענו אותם קוראים, העם בוחר רפורמה משפטית. אנחנו באמת רוצים שהשלטון יגיע לעם. העם בחר רפורמה, העם רוצה רפורמה. בצד השני, שיבוא, רוצה הידברות, שיבוא. אבל הוא לא מוכן לשום הידברות, לא מוכן לכלום, אלא הוא בא ושורף את האסמים. ואנחנו לא מוכנים לזה. המדינה היא שלנו, היא של כולנו, ואנחנו לא ניתן. יש לנו רק מדינה. יופי, סחטן עליך נתנאל. ועוד פעם, שימו לב חברים, תראו מה הולך פה. מי שעוד לא הגיע, מוזמנים לבוא, אנחנו נשארים פה הרבה זמן. תראו את כמות האנשים. רואים אותי, הוא מעצור פתאים אותי. בין היתר, כן. שאני פה מסתובב פה. שימו לב, חברים, שימו לב להמון עם ישראל שנמצא פה. תראו כמה אנשים. כל שמענו והתרגלנו לשמוע שרק השמאל מפגין, רק השמאל יוצא לרחובות, אבל זה לא ככה. היום הימין יצא, קם על הרגליים. נכון, עברנו הרבה, הרבה מאוד עברנו עד שהגענו למצב הזה, אבל עדיין. כן חברים, יש לנו קצת בעיות בקליטה של הטלפון, אני מתנצל. יש פה המון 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 אנשים והמון המון המון טלפונים. הקליטה, אבל שימו לב לכמות האנשים פה, שימו לב. שימו לב איזה הפגנה יפה, דגלי ישראל, עם ישראל נמצא פה. לא קריאות למרד, לא קריאות לאנרכיה, לא שריפה, לא זיקוקים, לא בלגן. עברנו אליכם, אני עוד פעם מתנצל מראש, יש לנו הרבה תקיעות פה. קשה לנו בגלל שיש פה המון המון אנשים והמון המון טלפונים, אבל אנחנו עושים את המיטב. עם ישראל רוצה רפורמה במערכת המשפט, ומגיע לו. מגיע לעם ישראל, מגיע להמוני אנשים. שימו לב כמה אנשים נמצאים פה. עם ישראל, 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 עם ישראל,
ישראל, עם ישראל חי! עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי! עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי! עם ישראל חי!